אוגוסטה, תגיד משהו. צלם אותי. תעבור אותי. תפוס רגע. שלום, אנחנו פה במנהרות הכותל, אתם יכולים לראות, זה הכותל המערבי. אנחנו נמצאים. תמשיך איתי. כותל, כל זה הכותל. השתבח שמו, איזה כותל יש לנו. עוד אחד אני אקרא. אתה מצלם? תבוא אחריי. כל זה הכותל. אנחנו מכירים רק 50 מטר. 500. לא, שם בחוץ. 500 אתה מכיר שם. מה 500? שם 500 אתה מכיר. איזה 500 שם? 4 צעדים, מה קרה לך? הוא אמר 500. לא, 500 זה כל הכותל. תמשיך לצלם, יאן. שלום. יש ביוטיוב סרטון מסביר על מנהרות הכותל. אתם רואים? זה הכל חדש. כותל. שוט. עכשיו אנחנו נגיע, איך הוא אמר למקום הזה, הקדוש? יעקב, בחיית רמפה, לא, זה אני חייב לעמוד שם. איפה? שער הכניסה להר הבית. הוא אמר אפשר לראות את זה מהזה של עזרת נשים. לא, פה איפה שאנשים עמדו. סיימת לצלם? בוא, אין בטריה אני חושב. שמור סוללה.